ערב טוב. אני שמחה שכולכם כאן איתנו. אני מזכירה לחבות טלפונים. אנחנו נתחיל. נתחיל בזמן, אני אציג בפניכם את אבי מוגרבי ונועה מנבר. שלום. היי. זהו, אני נוטה לא להציג אנשים, כי אני מאמינה שיש לכם דרך לחקור את זה ולדעת, ואני מקווה שמסקרנות כבר בדקתם לפני זה. אני כן רוצה להתחיל בסרט, ותוך כדי זה להיכנס לאיזה סוג של תודעה מי האנשים האלו. הסרט הראשון הוא שיתוף הפעולה הראשון שאבי מוגרבי בסרטו Z32 עשה עם נועה מנבר על המוזיקה והפסקול. נתחיל בזה. אני בחרתי קטע ארוך, גם כי זה התחלה, וגם כי אני רוצה שתיכנסו לתוך הסרט הזה. זה קטע של 25 דקות. כן. יכולים לחזור, לנסוע ולחזור. אני רוצה שתראו את זה, תחשבו על זה מחדש. ו... כן, אפשר תוך כדי לעבור לשם, תעשו מה שאתם רוצים. אין בעיה. אני לא אגיד יותר מדי על הסרט, כי אני חושב שהוא די מבהיר את עצמו, ואנחנו... אני לא סתם בחרתי קטע של 25 דקות. זה קטע מתוך סרט של שעה ו-20, ולקחתי 25 דקות שמאמצע הסרט פחות או יותר. ואני חושבת שבאיזשהו אופן הן כן מצליחות לשחזר מה שכל הסרט עושה, והסרט הזה הוא מאוד עובד על שלושה לופים, שלושה חזרות רפטטיביות שהולכות ומתעצמות ומתפתחות, ונתחיל בזה. כן, אני מפתיעה פה, כי אני רוצה שבאמת התגובה תהיה כנה וישירה. לא מפחיד אותי, אין לי בעיה לסעול שם, זה לא העניין. לא עולה בדעתך אפשרות שתבוא לשם ומישהו יקלוט את הפנים שלך? או, זה כבר... שנייה. זה כבר סוגיה אחרת, כי זה מאוד מפחיד אותי, כי בכל הרעיונות שעשיתי, ונגיד עכשיו זה פעם... ראשונה, המקום הראשון שאני מוכן להצטלם בו, וגם בו אני רוצה שתשתשו לי את הפנים, כי אני מאוד מפחד מזה, גם מזה שמישהו החליט להתנקם בי, שזה בעיניי מאוד מאוד פשוט, זה מאוד מפחיד לי שמישהו החליט לי, שמישהו שאבא שלו היה במחסום הזה, ואני יריתי בו, שהוא החליט להתנקם בי מצד אחד, ומצד שני, אני חושב שמה שעשיתי הוא פשע מלחמה. ואני מאוד מפחד מזה שאני יום אחד ארצה לנסוע ללונדון ויעצרו אותי ויעמידו אותי למשפט. אבל אין לך את הדבר הזה של... שאתה חולם בלילה שאחד האנשים שהרגת, הוא נמצא שם וקולט את הפנים שלך. לא, אני בכלל, באופן כללי, אני בהדחקה מאוד גדולה של כל העניין הזה. כאילו, אני גם, אני מנסה... לחקור את זה מאלף ואחת מקומות, אבל בגדול אני באיזה קהות חושים נורא גדולה, או קהות רגשית נורא גדולה. כאילו, לא מפחיד אותי ש... אולי אני באיזה סוג של הכחשה, כאילו, לא מפחיד לי שמישהו יראה אותי ויזהה אותי ויקרה משהו כזה. אני גם לא חולם... אני לא חולם על זה. הפנים של האנשים האמיתיים לא עולות לי בלילה, זה מה שלא קורה לי. אני הרבה יותר זוכר... את החבר'ה שלי. יש לך שמור של הפנים שלהם? של אחד, כן. זה שעשיתי על הוידוי הריגה, אני זוכר. אני זוכר איך הוא נראה. זה סיפור על אחד חייל. זה היה ונגמר, אבל שנתיים אחרי הוא נזכר. בלילה הקר שבו נתנו נתנו לו סוף סוף להסתער. אז אל תביא את אי שם, רק לא אוקיי, זה פה.
זה פה, הגענו. זה זה. כל כבוד, אמי. אנחנו פה. וואלה? וואלה. וואלה, וואלה. לגמרי וואלה. זה איפה שאנחנו עומדים, זה איפה שהיה המחסר. איזה קטע שני פה. אני רוצה סיגריה. כן, אני גם רוצה סיגריה. טוב, אני רוצה, אה? לא יראו אליי, אם קורה. כן, זה ממש פה. טוב, בואו נחפש איפה התחבנו, לא? כן, אין פה כלום. תראה, זה אחלה לונג שאת מסדר לך, פיליפ. זה מרגיש לי כאילו אני לא מספרת את הסיפור במדויק, כי לא דיברנו על זה כל כך הרבה פעמים. ו... ושאני מספרת את זה בקצת ציניות, כי כל המאורע הזה נראה לי ציני, ואולי קצת קשה לי להתמודד איתו, כי מצד אחד אני אמורה להיות אמפתית כלפיך, מצד שני זה נראה לי... אבסורדי שאני אמורה להיות אמפתית למאורע הזה. זו שותפות שהתחילה פתאום, זו שותפות שאולי לא כל כך במקום. אשתי מבקשת שלא אצלם אותו כאן בסלון. משחק את תפקיד החוזר בתשובה, ואתה לכאורה רק משקיף. הוא ממרק את עצמו דרכך, ואתה תגרד מזה עוד סרט חריף. אז תפסיק לפלרטט עם הרע, כי אתה והוא לא באותה הסירה. ותבטיח שלא תצלם אותו כאן.
בסלון. היא אומרת, זה לא חומר לסרט. אנחנו מגיעים, מתמקמים, אני הייתי הקשר של המפקד היחידה שלי. הוא מוביל את הכוח, מפקד היחידה. שם מחכים, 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 קור אימים. אני רעדתי, כאילו הייתי, ישבתי על הברכיים, רעדתי בטירוף גם מהקור, אבל גם מהפחד. ואז התאפצתי לי לאיתי, נרדמתי קצת, והעירו אותי, וכאילו, ופתאום שמעתי, מזהים, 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 אני מתעורר, ואני עם הגב אל, אל המחסום, כאילו, אני מחפה לאחור. ואני מבין שהם מגיעים, אני מסתובב כזה אחורה, אני לא ממש רואה אף אחד, היא לא הייתה לי זווית, וגם זה היה טעון מורכב להסתובב עם כל הקשר, ואז אנחנו הולכים לעלות מול, לעלות לקבל אישור מול המפקד גזרה, לא יודע מול מי, ואף אחד לא עונה, ואף אחד לא עונה, ואף אחד לא עונה, ואף אחד לא עונה, והם כבר ממש מתקרבים, אנחנו 20 מטר מאיתנו, והמפקד החידה שלי מדווח שנתקלנו, ואנחנו, ונותן אישור לפעולה. ואז הצלפים, עכשיו, כשהם יצאו, שנייה. אבל לא נתקלתם. לא נתקלנו, זיהינו אותם. להתקל על זה שיורים עליך, לא ירו עלינו. כי אנחנו התחבאנו כאן, והיה לנו... כאילו היינו פה, ישבו כולם ככה, כזה על ה... מעבר ל... כאילו, על החומה. אני הייתי... אני הסתכלתי אחורה, כאילו. ואז עלו כל ה... כאילו עלו, לא ראיתי אותם, הייתי עם הגב בכלל. כאילו אני הסתכלתי, ראיתי כאילו רתק אחורה, כי הייתי קשר. והם עלו, הסתובבו כאילו מעבר ל... מעבר לחומה השנייה. למחפורת השנייה הזאת. ואז זינקנו עליהם החוצה. ירינו, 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 ירינו. כאילו, רצתי, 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 רצתי. איזה קטע, אני צריך את הבור הזה בכלל. אוקיי, עכשיו. כאילו, ממש איפה שהאוטו היה את המחסום. לפני, איפה שמתחיל השרוף, כאילו, אתם רואים את המקום הראשון ששרוף בו? אז שם היה, כאילו, לא יודע, איזה סמי חומה כזאת, או אני לא, אולי בולדר, אני כבר לא זוכר מה. אבל כאילו, איפשהו פה בדרך, אז ירינו ב... אז כאילו, אני פגעתי באחד שהיה שם, והוא נשכב, והיה עוד שוטר פלסטיני שרץ לתוך בניין של פח גלי. והאום שנפל, שאני יריתי עליו, אז כאילו עוד איזה מישהו לידי ירה בו ואומר לי, וואי, וואי, פגעתי בו, פגעתי בו, משהו כזה, כולו בהתרגשות. והוא שוכב מאחורי טרסה שמבצבץ לו החלק גוף התחתון, נגיד מהבטן ומטה, הרגליים. ואנחנו עומדים שלושה אנשים ומחוררים את הרגליים האלה. יורים בהם ויורים בהם ויורים בהם, כולנו, אני גם, ואז... המשכנו הלאה לחבר'ה שרדפו אחרי הבחור לפח הגלי, שבצדדים שלו היה שני בלוני גז. נוססנו כולנו את הפח גלי הזה, ואז הוא התפוצץ. כל הפח גלי התפוצץ והתחיל לברור מבפנים. ואז... החום מגיע עד אליכם, איך זה, מה... החום מגיע עד אליכם. אתה חפר את זה קצת סטרילי. כן. אבל לא נבהלתם שאתם בעצם הולכים ל... אוקיי. אנחנו, כאילו, אני, כשאני רצתי בקדימה הסתער הזה, אני ראיתי את עצמי בכלל מלמעלה. כאילו, אני ראיתי את עצמי מלמעלה, ואני, תוך כדי שאני כאילו מדמיין את עצמי רץ באיזה מבט של ציפור, אני, הראש שלי חושב, יום, איך, איזה מגניב, תראה איך הגוף שלי מתפעל לבד, בום, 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 מחליף מחסניות, לא מרגיש את הכאב, כאילו, הגוף הוא כמו איזה רובוט וזה מרגש. ואני מסתכל מסביב, אני רואה את כולם רצים, וזה כיף, וכולם מחייכים, מה זה מחייכים? לא אבל כולם עם אנדרנלין, ועם באפר, כולם באפר.
כולם ממש שמחים, כשאנחנו יורים ברגליים האלה, זה... זה ירי של, של שמחה ממש, של טה-טה-טה-טה, ועם חיוך על הפנים. ואז הולכים אל, לכיוון הפח הגלי הזה, ויורים בו. פגעתי בו, ויורים, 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 ופתאום הוא מתפוצץ, כאילו, התגובה שלנו זה לא, אוי ואבוי, וואו, כאילו. זה התגובות, כאילו, המצב רוח הכללי, הוא כיפי. כאילו, כן אמרו לכם שאתם יוצאים לפעולת נקמה, כן בעיניים עצומות הלכתם אחרי זה ועשיתם את זה, ואתה אמרת שגם נהניתם מזה איפשהו, הייתם כל כך משובשים שיכלתם ליהנות מדבר כזה מזעזע. תודה. וכן, כל אחד, כן אתה, אני חושבת שאתה, שאי אפשר להתחמק מזה שאתה אחראי על הרגשות שעלו לך באותו רגע, ועל זה שלא חשבת לרגע אם זה נכון או לא נכון, אפילו לא עלה במוחה המחשבה הזאת ש... מה אנחנו עושים, את מי אנחנו הורגים, למה אנחנו הורגים, למה אנחנו נהנים מזה. אז אי אפשר להאשים הכל את הגוף שגידל אותך. זה ברור שזה עלה לי, כל השאלות האלה ברור שהם עלו לי. עלה לי למה, איך אני נהנה מזה, ולמה אנחנו הורגים, ו... כל מיני כאלה, אבל זה לא... תראה, נגיד אם את עכשיו צריכה לספר את הסיפור שלי דרך העיניים שלי. נגיד, לעשות חיקוי שלי. אז תראה, כאילו אם הייתי עכשיו מדריך אותך בתור שחקנית לעשות את זה, הייתי אומר לך, כאילו צריך ללכת לאיזה מקום שהוא גם אכול רגשות אשם, אבל גם כשהוא היה בסיטואציה הוא היה באמת בלי שום, כאילו כלים, כאילו בלי שום יכולת לעמוד נגד זה. אני מבינה מה אתה אומר, ואולי כשחקנית הייתי מאוד מנסה להיכנס לדמות הזה, אולי היה קשה לי, כי לא יודעת, אולי בעיניך זה, או בעיני אחרים, הרבה אחרים זה יראה כאילו אני איזה תמימה ו... או... לא יודעת מה, צבועה אפילו, או יפת נפש, או לא משנה מה, כי אני פשוט לא מבינה איך אפשר להרגיש באותו רגע באמת איזשהו שמחה, הנאה, הרפול חושים הזה, אני באמת לא מבינה. ושוב פעם, אם אני מנסה להיכנס כשחקנית לדמות הזאת, אז אני אחשוב על רוצח, על משהו סייקוי, כאילו באמת, על איזשהו... ליידי מקבט כזה, לא יודעת. לא ראיתי ליידי מקבט. לא, זה מחזה. כן, לא ראיתי. משהו כאילו לגמרי... מה, אז בוב, את חושבת שאני רוצח? אני לא... אני... לא, אני לא... אני... לא, אני לא חושבת שאתה רוצח. אבל ברור לי למה... ברור לי מאוד למה המשפחות של האנשים האלה שהרגתם... כן. אני אפילו לא... כאילו, מעניין אותי, אתם בכלל... מישהו מכם או המפקדים, מישהו טרח להגיד עליהם מי הם, מה הם, איך קוראים להם, בני כמה הם, מי המשפחות שלהם? לא, מה זה, אף אחד לא ידע. אף אחד לא ידע. בסדר, אז כאילו... מה, אבל אני היום המסכה הזאת, בגלל שאני מפחד מזה. נכון, אבל... אף אחד לא ידע. ברור שלאנשים האלה יש משפחות וחיים, ואני, ברור לי גם שהאישה של האיש הזה שמת, והילדים שלו רואים אותך כרוצח. ואת? מה ואני? את רואה אותי רוצח. באותו רגע שסיפרת לי פעם ראשונה את הסיפור הזה, אז איפשהו, ממש נבהלתי, כאילו ממש נבהלתי, לא רציתי להאמין שאתה מספר לי את זה, כי איפשהו עלה בי המחשבה הזאת של האיש הזה שמולי, כאילו אשכרה הרג מישהו. מה זה הרג? רצח, זה רצח, זה נקרא רצח. הוא רצח מישהו, כאילו זה היה בכוונה תחילה, זה היה רצח. הוא לא היה מחבל, זה לא היה מ... זה לא היה מ... התגוננות... הרג מהתגוננות, זה לא היה במרדף, זה לא היה שהוא היה מחבל, זה לא... כלום, פשוט עמדו שם ועשו את העבודה שלהם, וכנקמה הרגו אותם. אז זה רצח. ואתה היית חלק מזה. אז מה אני אגיד לך? זו סיטואציה מאוד מורכבת, אני גם... אני לא מספיק, נראה לי, יודעת הפרטים, או מבינה את עומק הדברים, איפה שאתה היית נמצא, או אני מבינה בצורה שלי, אני בטוחה שאתה רואה את זה אחרת, אבל איפשהו, כל מי שהיה שם, וזה לא משנה אם הוא הרג פיזית מישהו עם הרובה שלו, או רק ירד, כאילו זה לא משנה, אבל כן, היה שם... רצח. היה שם רצח. ואת סולחת לי? אוי, אני מסתיר
רוצה אחוי בתוך הסרט שלי. מעצמך לעצמך ומהאנשים שזה קרה, וזה כבר לא יקרה. אני כאילו מה כאילו? סתם בשביל הקטע, אוקיי, נגיד. אוי, אני מסתיר, רוצה אחוי בתוך הסרט שלי. הוא רצח מישהו. לא, זה כאילו, זה דורש איזה מקום שמסלוח לי, או לקבל אותי, או... זה מה שאמרתי, שבהתחלה זה היה מאוד קשה לי, גם בגלל זה נראה לי שלא דיברנו על זה כל כך הרבה, או לא נכנסנו לזה יותר מדי, וכל מיני כשנכנסנו לזה, אז או שרבנו, נוצרה איזה קריאות ורחוק, נוצרו איזה קריאות ורחוק גדולים. גם עכשיו. אוי, אשתי אומרת שאוי, אין מחילה לרוצחים. שאתה מתעסק עם זה וזה אכפת לך וזה מטריד אותך, אז זה כבר חצי נחמה. אוי, אשתי אומרת שאוי, אין מחילה לרוצחים. היית אתה, אבל לא היית מתעסק עם זה ולא היה מטריד אותך ולא היית חופר בזה ועכשיו מתעניין בלעשות על זה איזשהו סוג של סרט או קיצור, אתה מוציא את זה החוצה, כאילו זה מטריד אותך, אתה חושב על זה, אתה מתעסק עם זה. ואם לא היית עושה את זה, וזה לא היה מטריד אותך, אז לא נראה לי שאיפשהו... זה היה כאילו איזושהי... זה היה מין חוויה מהעבר, סיפור כזה, שאתה לא יודע ממש מה לחשוב עליו. קיצור, זה לא הסיטואציה, זה לא רלוונטי, אבל... אוי, אבל בינינו יש, אוי, יש מחילה. עובדה שאוי, אני מסתיר. רוצה אחוי בתוך הסרט שלי. ואז התקדמנו לשם, כאילו הצטמצמנו כזה כל הכוח, והשני נגביסטים שהיו מקדימה אמרו שהם ראו מישהו שנכנס לתוך ה... כאילו שרץ ונכנס, כאילו ברח על הכביש וכנראה נכנס לתוך השטח המגודר. ואז רצנו לשם, אני והמפקד שלי ועוד איזה מישהו. אוקיי. עכשיו כל ה... כאילו, עכשיו יש פה בוסטן מהמם, אבל אז לא היה פה כלום, היה סתם מלא בולדרים כאילו וזה. והגענו לכאן ואני נשענתי על החומה כאילו ועלה לי על הרגליים וירה, ירה, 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 ואז התחלפנו ואז אני זיהיתי כאילו איזה מישהו שוכב שם, למרות שלא באמת זיהיתי, וירינו, ירינו, ירינו עליו. מעבר לחומה, שלא היה לה את כל ה... הקרם הזאתי, ואז זיהינו אותו וחזרנו אחורה לשם, לבחור ההוא ששוכב. ואז באתי, כאילו אמרו לי ללכת לעשות על וידוי הריגה, הסתכלתי, הוא היה מחורר מכל כיוון, מין כאילו איש בן 55 עם שפם לבן, כאילו איש מבוגר, קצת שמנמן, שבאמת מחורר מכל כיוון, ברור שהוא לא חי, ואז רציתי לבדוק עליו אם יש לו נשק, ובאתי להרים אותו, והשני נגביסטים שהיו מולי ועשו לי חיפוי, הם התחילו לעשות לי איכס, אתה נוגע בו עם הידיים? אני נוגע בו עם הידיים, איכס, איכס, איך אתה נוגע בו? ואז אמרתי, וואי, באמת זה נכון, אני לא מה שרוצה, אחרי שכבר נגעתי בו, אני לא יודע שרוצה לגוע בו עם הידיים, ואז עשיתי להרים אותו עם הרגל, להפוך אותו עם הרגל, וזה לא מה שלך, אז כאילו הפכתי אותו חצי עם הרגל, חצי עם היד, כזה חצי גוף, צד אחד, ואז צד שני, לוודא שאין לו... שאין לו נשק ולא היה לו, היה לו נשק. זה ממש גאיל, כאילו, זה פעם ראשונה שנגעתי ב... פעם ראשונה שראיתי בן אדם מת, ופעם ראשונה שגם נגעתי בגופה, והיה לזה מין מרקם, כאילו, גם שאני בעיקר אני זוכר, זה מין מרקם כמו, לא יודע, משהו כמו ג'לי, משהו כזה, משהו... רך כזה, שרגשתי שאם, כאילו, שזה מחליק לי מהיד, או שאם אני אלחץ חזק מדי, אז כמו ג'לי יזרום לי מבין כל האצבעות של הידיים. זה הגיל אותי, באמת. ולא היה
עליו נשק ואז התקפלנו בחזרה. אז איך אפשר להשאיר על זה? שיהיה ברור, זו תקופה שעוד לא הייתי סגור על הצבע של השיער, אז החלפתי. טוב, אני מצטערת על התקלה הטכנית שעכשיו ניסו לפתור אותה, של הזמן שכל הזמן קפץ והזכיר את הטיימליין, זה קטע ארוך, אני יודעת שזה היה קטע ארוך. אני חושבת אבל באמת שזה עשה, עשיתי איזו בחירה בעיניי שבונה, ובלי שראיתם את כל הסרט, אני חושבת שהצלחתם להבין את המהות שלו, ובעיניי זה סרט מבריק, אני לא יודעת אם אמרתי לך את זה, זה אחד הסרטים בעיניי הכי רפלקסיביים ומעניינים על קולנוע דוקומנטרי, על העשייה עצמה, והשאלה הראשונה היא באמת איך אפשר להשאיר על זה? שזה, נועם, גם אני אשמח לשמוע את... טוב, לשיר על זה במקרה הזה הוא מטאפורי, קודם כל איך אפשר לעשות על זה אומנות, וכמובן בגלל שכבר שרנו אז זה היה, כך נועם כתב את זה, כי נועם כתב את המילים ואת המוזיקה, אני הגבתי, אבל בסופו של דבר זה היה, הכתיבה היא באופן מוחלט של נועם, לא, של הטקסטים, של השירים, הכתיבה שלך עם הערות שלי, אבל ובגלל זה, ובמובן הזה גם, או בזכות זה ובגלל זה, גם נועם נקרא תסריטאי בסרט הזה, זאת אומרת, זה, התסריט הוא משותף. איך אפשר לשיר על זה? איך אפשר לעשות אומנות מהזוועות של החיים שלנו? א', אני חושב שזה, שאי אפשר לא, זאת אומרת, או אם נחליט שלא, אז אנחנו נעשה משהו, בעצם זה יהיה המעשה הרדיקלי, כי האומנות כל הזמן מתעסקת בזוועות, גם אני סתם גויה,
זה השם שקופץ לי עכשיו, אבל כפי נראה, אין אופציה שלא. אני סתם בהערת מסגרת קטנה, אני לא יודעת אם כאילו כולכם הבחנתם, אבל המסכות, שהן נראות נורא ריאליסטיות, הן גם כן איזה אחד מהרצפים האלו שאמרתי שיש כמה לופים, שכל פעם המסכה הולכת ומתעדקת ונהיית יותר ריאליסטית, וגם כן, כאילו זה לגמרי עוד פעם איזה דרך כאילו לשיר את זה בדימוי, כאילו איך קוראות עוד פעם לדייק את זה ולהפוך את הדימוי לעוד יותר מדויק ולהתעסק בעצם בהסתרה יותר טובה, כשאפשר היה לעשות כל הזמן את אותה מסכה. בסדר, זה מעניין שאת אומרת שהמסכה נעשית יותר ריאליסטית, כי בעיניי המסכה מתקלקלת כל הזמן, ואני יודע, וזה לא פונקציה באמת של החלטה שלנו, אלא פונקציה של היכולת שלנו הטכנית. לא, הייתה מחשבה שזה מתחיל, בעצם בקטע הזה לא רואים, אבל המסכות הראשונות הן רק טשטוש, לזה היא התכוונה. ואחרי זה יש מסכות לבנות לגמרי. כן, אבל זה לא בקטע שראינו. כן, אבל אני רק מציינת את זה במאמר, זה מאוד מאוד חשוב, כי כאילו באמת זה, הסרט הוא כזה, הוא שלושה קטעים שחוזרים על עצמם עוד פעם ועוד פעם, והחזרה הזאת, בעצם זה שאתם רואים את זה, בגלל זה הקטע הוא ארוך, גורם ומתחיל להבין כמה אפשר עוד לשיר על זה ועוד לעצב את זה ועוד לדבר על זה ולשחזר את זה ולעשות את זה עוד דימוי בעוד זווית. אז כן, יש בסרט, יש, אני חושב שבעניין של המסכות משהו מאוד מתאה שהוא נורא משמח אותי, כי גם לא, אנחנו לא ידענו שככה זה יהיה, זאת אומרת שהם בהבזקים הם נראים, המסכות נראות לגמרי כמו פנים אמיתיות, ואז נניח הוא זז או היא, ואז המסכה זזה והעיניים פתאום יוצאות או נכנסת היד עם הסיגריה וזה, וזה מתפרק ואז זה חוזר, וזה מתעתע, ובאמת לא מעט אנשים שיצאו מהסרט אמרו, אבל בסוף ראינו את הפנים שלו, כן? שזה לא רואים. הפנים שלו אף פעם לא נגלות, זה תמיד קופסה של פנים של אחרים, העיניים והפה הם שלו ושלה, אבל הקופסה של הפנים היא תמיד לא. עכשיו, כל העניין של לשיר, בעצם זה התחיל, אני חושב, כשאני הכרתי את ה... טוב, אוקיי, אז היום בסימן זה שביבי לא ביטל את הפגישה עם שר החוץ הגרמני, אז כל הסרט הזה נולד מתוך שוברים שתיקה, מתוך זה שמיקי קרצמן, שהוא גם פה בחושך, ואני, אנחנו עם שוברים שתיקה מיום היווסדם, אנחנו בהנהלה של שוברים שתיקה, והעדות של הבחור הזה, שמעתי אותה בתור עדות אודיו בימים, בשנה הראשונה ששוברים שתיקה הייתה קיימת, ב-2004. ועוד בתור אודיו כבר התחיל איזה דיאלוג עם נועם על לעשות עם זה משהו, בהתחלה חשבתי מוזיקלי, זה יצירה מוזיקלית, אתה זוכר מה זה היה? ובלי לדעת שאני מכניס את עצמי, שאולי ההד של זה יכניס אותי לצרות האלה של הלשיר. ורק אחר כך נולד רעיון לקחת את העדות שלו ולעשות מנה סרט מאוד פשוט. כמו שהאודיו היה מרתק, העדות אודיו הייתה מרתקת, להזנה, אז לעשות וידאו שפשוט, יהיה פשוט. הבן אדם מספר את הסיפור שלו, מה הוא עשה, במה הוא היה מעורב. ואז כשיצאתי למר Z32, זה הקוד שלו, לעשות את זה, אז הוא הסכים במאוד מיד, אבל בלי שיזהו אותו. ואז התחיל בעצם הסרט. ומזה מתחיל הסרט,
ואז גם בתשובה לשאלה של איך אפשר לשיר על זה, באותו רגע, זאת אומרת, זה נעשה יותר קל ברגע שהסרט, זה לא רק סרט על משהו, אלא זה סרט שאתה מעורב בו, והעשייה של הסרט בעצמה היא מעוררת שאלות. וברגע שמצאתי את הפתרון של את הרעיון הזה של להדביק לו פנים של מישהו אחר, או חלק פנים מרכזי של מישהו אחר, כך שאי אפשר יהיה לזהות אותו, וזה באמת סרקנו פנים של מישהו, של חבר של הבן שלי, ועשינו לו חורים בעיניים, זאת אומרת, עשינו מזה מסכה, אבל מסכה אמיתית, כאילו, בתלת מימד, ואז פתאום נעשה הדילמה המרכזית של הסרט, של העשייה של הסרט עלתה, והיא לא איך אפשר לשיר על זה, אלא איך אפשר לספק עם, מקלט למישהו שמנסה להתחמק מלתת את הדין, שזה דילמה מרכזית של שוברים שתיקה, כי אנחנו איננו מוסרים את שמות ה... מעידים אלא אם כן הם מבקשים ואנחנו תמיד מעורבים בהסתרה שלהם ובמובן הזה אנחנו שותפים ואני גם חושב שכולנו שותפים אבל לא ניכנס לזה עכשיו אבל מרגע שהתחיל שנמצא הפתרון האומנותי ועלתה על דילמה הזאת של איך אפשר לספק מקלט לרוצח בסרט שלי אז עלה גם הרעיון של לגלם את הדילמות, את השאלות האלה בסרט, בשירה. נועם, אתה זוכר איך זה קרה? האמת שאני ממש לא זוכר כלום מהתקופה הזאת. אני שמח שיש את הסרט. זה היה המפגש הראשון ביניכם? עכשיו. שם בעבודה על Z32? כן. אין לי מושג מתי נפגשנו ואיפה, אבל אתה צעיר ממני, אז תגיד אתה איפה זה היה. רגע, לפני שכנס, פשוט הזמנים הם קצרים ואני גונם לכם בגלל שאני מראה סרטים ארוכים, אז אני ממש רוצה לשמוע איך כאילו אתה מרגיש עם המקום הזה של הכתיבה וההפיכה של חומר כל כך קשה למוזיקה. זהו, שבשבילי זה לא כל כך דילמה, כי התעסקתי בזה, מאז שהתחלתי לכתוב מוזיקה, לעשות מוזיקה, אז התעסקתי בזה. אחד השירים הראשונים שכתבתי עם ימי, שותפי ללהקה, להקת הבילויים, בתיכון, היינו בני 16, היה האושוויץ בלוז, שזה היה מין שיר היתולי ליום השואה. ובעצם לא באמת התבגרתי מאז, זה כאילו, זה המשך, כלומר, העשייה נעשתה יותר מורכבת, אבל הרעיון הזה שאומנות היא המשך ישיר של חיים ושל מחשבות שיש לנו עליהם, והצורך שלנו לבטא את הגבוה ואת הנמוך, את אני יודע, את השכלה ואת הנשגב, זה משהו שהוא בטבעי. אני חושב שזה גם זאת הייתה המשיכה של אבי אליי במובן הזה שהוא כאילו זיהה את זה ואז התחלנו לדבר ואז הוא אמר אוקיי בוא נעשה אופרה מהעדות ולקחתי את הפייל והתחלתי להתעסק עם זה וזה יצא משהו מאוד כזה לא מפוקס ולא מעניין. ואז התחיל התהליך על הסרט, בעצם מבחינתי הסרט התחיל כשאבי שלח לי את הצילומים הראשונים ששני הגיבורים בעצם צילמו את עצמם, אני חושב בהודו, כשהם נסעו להודו ואז הם התחילו לצלם את עצמם, אבי דאג שתהיה להם מצלמה, והוא שלח לי את החומרים, ואני זוכר את שיחת הטלפון שהוא שאל אותי, אז זה מעניין, יש לנו סרט? אז שיקרתי לו ואמרתי שכן. כי אמרתי עצמי, זאת לא עניין אותי, אבל אחר כך זה נהיה מאוד מעניין. וזהו, ואז התחלנו לחשוב על
המהלך הזה של שירים ברכטיאניים שעוסקים בעצם העשייה, שהם רפלקסיביים, ש... ואני מה שניסיתי לעשות זה לקחת את, את מה שעולה או מהשיחות שלהם, כלומר מהחומרים, בעצם רוב החומרים היו קיימים כשהקלטנו את השירים, נכון? כבר היה כל הרעיון הזה של שיר חצי נחמה וכל הדמות של אשתו של אבי שנכנסת ויוצאת ומגיבה על, על העשייה שלו וכאילו היא לא, בכלל לא, לא, לא משתפת פעולה בשום צורה. אז הכל כבר היה קיים בחומר ואז זה הפך להיות שירים. זהו, אז השירים נולדו במקביל עם, עם הלידה של המסכות, שזה היה בעיניי ההברקה הגאונית של הסרט, הדבר הזה של, של המסכה שהולכת ומשתנה. זהו, אז לקחתי כל מיני שברי טקסטים וכולי, והלחנתי אותם. אז במובן מסוים, הייתי אפילו אומר שהשירים, עכשיו, לא ראיתי את הסרט, לא יודע, שנים רב, שנים טובות רבות. אז ואני רואה אותו עכשיו, אני מאוד מרוצה מהמוזיקה, אני לא כך מרוצה מהטקסטים. אני מרגיש, להפך, אני מרגיש שהטקסטים הם אפילו רק קצת מרוכחים מדי. כאילו, לדעתי הם היו יכולים להיות יותר קשים ויותר להיכנס יותר פנימה. זה מה שהאישה אמרה כל הזמן. כן. לא, למשל, היו לנו גם ויכוחים על, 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 על ניסוחים. זה היה מעניין לכתוב שירים עבור, עבור מישהו ששר על, על התהליך שהוא עובר. משהו מעניין כשלעצמו. בוא נניח רגע בצד את הסרט. כן, זה כמו מישהו בא אליך ואומר, אני עובר איזה משהו, תכתוב על זה שיר, שאני אוכל לשיר. אבל עם אהוד מנור זה היה תמיד, זאת אומרת, מתי כספים וקורין הללים, היו באים לאהוד מנור ואומרים לו, אני רוצה שיר כזה. בדיוק אותו דבר. כן, אתה אהוד מנור, חבוב. תודה. אז זהו, אז לשאלתך, זה לא, זה בכלל לא דילמה, למעשה. אפשר לבקש בקשה? זה נורא קשה לדבר אל אין פנים. אפשר להדליק את האור על הקהל? כן. שנראה פנים אחרת אתם עם מסכות. אם הם ישנים, שנדע לפחות. אפשר? טוב, אני יודעת שזה קצר ובאמת אני עוברת לעבודה הבאה, למרות שבעיניי היא עבודה הבאה לא כרונולוגית, העבודה הבאה שאני אדבר איתכם עליה, שזה בין גדרות. זו עבודה שגם כן, במפגש הקודם היה לנו כאן גיא בנר שגם עשה סרט שראיתם, שזה התחיל משיתוף פעולה שהבאת אותו אותה. הסרט הזה, אתה הבאת, זה שוב שיתוף פעולה שלך עם חן אלון, שהוא במאי תיאטרון, שהבאת אותו למתקן הכליאה החולות. אתה רוצה לספר על זה קצת? כן, הסרט בין גדרות, שזה הסרט האחרון שעשיתי, הוא משנה שעברה. שהוא בעצם, בפשטות אפשר להגיד שהוא מתעד סדנת תיאטרון שחן אלון, שהוא במאי תיאטרון והמומחיות שלו היא שיטה שנקראת תיאטרון מדוכאים, שזה סוג של תיאטרון קהילתי של, של קהילות מרג'ינליות, מרגינליות. חן אלון ופיליפ בלעיש, הצלם שצילם גם פה את Z32 ומצלם את כל עבודותיי ב, לא יודע, ב-15 שנים האחרונות, אז עשינו ביחד סדנת תיאטרון באיזה מין הנגר נטוש ליד מתקן חולות, איפה שהמדינה מחזיקה כמה אלפי מבקשי מקלט אפריקאים, בלי שהם לא יכולים לעשות, אין להם שם שום תוכנית בתוך המתקן כליאה הזה, ומותר להם לצאת ממנו בין הספירות, אז אנחנו ניצלנו את זה שמותר להם לצאת, והם היו פעם בשבוע נפגשים איתנו, וזה נמשך בערך שנה ורבע, ובמשך כמה מפגשים נועם גם הצטרף, ועשה איתנו את ה... תרגילי תיאטרון שעשינו, וגם יזם כמה תרגילי שירה, או ליד שירה, שהיו קשורים לתכנים שתרגילי התיאטרון התעסקו בהם. ובסוף התהליך יצא מזה א', הצגה
שהסדנה תיאטרון הזאת, וגם בסופו של דבר הסדנה הזאת הצטרפו אליה כמה ישראלים, אז נוצרה קבוצת תיאטרון שעדיין פעילה ועדיין מופיעה, ולא מזמן, לפני כמה שבועות, הופיע במוזיאון תל אביב, גם עם ההצגה וגם עם היצירה שנועם עשה איתם. יצא מזה סדנת תיאטרון, יצא מזה סרט, יצא מזה השירה שנועם עשה וכתב, או איך אוקיי, וגם גיא שבא לבקר נדלק ועשה את הסדנת וידאו שלו ויצא מזה גם סרט. קיצור, מאון לאון יצאו מזה המון פרודוקטים. אוקיי, אז אנחנו נראה קטע, אני מקווה שלא תהיה בעיה עם הטיימליין שקופץ, ותהיו סבלנים, נמשיך לדבר אחרי זה. אתה עברת חוק של המדינה, סדר של המדינה. עכשיו אנחנו נשלח אותך לבית משפט, אחר כך אתה תלך לכלא, שימו אותך לכלא מתחת לאדמה, לכל החיים שלך. זהו, נגמר הסיפור. קח את החופש. רגע, רגע. יותר, לא רק, זה נכון, זה מצוין, כי זה כל מה שהוא אמר. אבל, תגיד לו, מה דיברת שם? אתה לא יודע, ישלחו אותך, זה כמה ימים, תספיק להתארגן, כל הזמן. יש לך בעיה עכשיו, אתה לא יכול להעיד את בו, קח תוך אופי ותפרח מהמדינה לבין. מה אדם, לכם אין עד אחד, אני מביזי דחם. Hassan, verbalize what you think his mother would have said in this situation. Oh, my son, I can't believe that. Why, my mother? Don't I see you again? Don't go away, please. Come back. No, I can't move. אני רוצה מדינה שתן לי מוכלל. אני לא יכול לחזור לאריתריה. אתה מסתנן, ואתה כמו שבאת, ככה אתה תלך. אני מבקש, אני לא יכול. מה אני חוזר? כבר הערו אותי. אתה לא מקשיב לי. כמו שבאת, ככה אתה תלך. אין שתי אפשרויות, רק אחת. סטופ. No, no, no. Stay in your image. Anwar, talk to him. You are the Israeli activist who want to help him. אני מה יכול לעזור? כאילו עכשיו נותנו לגב ויזה לחולות, אתה עכשיו הלך שם, אתה שיהיה בלי הזמן, אני מה יכול, אני בסדר, אני אקח סיפור שלך, יספר לכל העם שלנו, יספר לכל האזרחים, גם אני יכול לעזור, גם יביא לכל הדברים מה אתה צריך. גדים, אוכל... אני אעשה לך סדנת תיאטרון. זה נורא יעזור לך, אוקיי. זה נורא יעזור לך. And stop, UN, UN. Speak. I have no power in this, you know, in this place. I can't do anything here. But maybe we wait for like... sometime in the future, maybe we'll try to go to the UN, to the Ministry of Interior and try to help you. But meanwhile, I can't able to help you, I'm sorry. Thank you. Hotline. מה אומר? אוקיי, סגאי, בסדר, אני אכתוב בעיה שלך ואני אשלח דף למשרד הפנים ב... אהלן, מברוק. מברוק. כולם.
על מה מדברים? על הבג"ץ. טוב, טוב, טוב. על הבית משפט. בית משפט בשביל בן אדם זה בסדר, אבל בשביל אני לא טוב. מברוק עליהם. לא טוב? אתה רוצה להישאר בחולות? אפשר. אם אני אשאר בחיים, נקול חיים שלי ככה, ככה אני אפשר, אני בכלא. לא בחוץ מכלא. הייתי שנה וחצי פה, אם, לפני, ב-2006. בסערונים. שנה וחצי. עוד פעם חזרו לי. במשפט, אותו דבר. נסעתי מכלא במשפט גדול. טוב, בוא נקווה שתצא לחופשי. לאן אני נוסע חופשי? בסוף, עכשיו אני, לאן אני נוסע חופשי? לפה במדינה, הבן אדם רואה בן אדם בסבא שלו. עכשיו בתל אביב, יש אנשים אומרים לא רוצים שחורים. בדיוק. כן. אז איך אני אהיה? אתה צודק. אבל עדיף מאשר פה, לא? איך? עדיף תל אביב מאשר חולות. לא, אני עכשיו 9 שנים, יותר טוב לי חולות, אני בשקט. אני נפטר פה, זה יותר טוב לי. אין מה לעשות. טוב. אני הייתי 9 שנים בחוץ. איפה? בתל אביב הייתי. ואלעד, 9 שנים, לא קבלתי משהו יפה, בסדר. לא יותר טוב מחולות? יותר טוב מחולות. אין מישהו מדבר אותך, אתה שחור, לך מפה, וזה יפה. נכון או לא? בוא נתפלל שזה ישתנה. אנחנו מתפללים הכל הזמן. בשביל אלוהים. בכל מקרה מברוק, בכל זאת. מברוק, מברוק, טוב, טוב. מברוק, מברוק, יאללה. עיה סמחה, יאללה. עיה סמחה, מברוק, די חיה סמחה ג'דה. באמת? למה? עדיף לי פה. מאשר לחיות בעיר, לעבוד, להיות ליד החברים. אין פה חברים. אז זה לא נראה לכם צעד בכיוון? מה יהיה צעד בכיוון הנכון? סליחה, אני אלך לתמל אחרי. מה? יום טוב חברים, אין בעיה, כל בסדר. בגלל הצל פה. אנחנו פה בגלל הצל. לא, אין בעיה, אין בעיה. הם לא רוצים שנצלם, אנחנו לא נצלם. אין בעיה, נצלם, אין בעיה. כל הכבוד. תודה רבה. מוב טוב ממנו. מה אומרים בית משפט? סליחה? מה אומרים עכשיו? בית משפט אמר שצריך לסגור את המקום הזה תוך 90 יום, 3 חודשים. אוקיי. אבל... עכשיו, מה הממשלה תעשה? זה אנחנו לא יודעים עוד. שיהרגו אותנו. כן, אבל עכשיו 3 חודשים, לא... זה לא בעיה, אבל מה הבעיה ל... מה יהיה אחרי השלושה? אחרי 3 חודשים, כן. להגיד לך שאני יודע מה יהיה? אני לא יודע. אבל המקום הזה, צריך לסגור אותו. אוקיי, נשארגו. אם בפנים אומרים סרטן, עדיף לפה. פה עם חיות, אוויר נקי, עם בלי אשר פערות, עדיף לפה. זה הטעות של הרגל שלי, נכנס לפה, הכל נפל עליי. לא משהו מה... לאן יכולת ללכת? העולם הזה גדול. עשית לברוח למקום הכי רב לעשות, תפסו אותי כמה פעמים. פשוט ללכת לירדן, תפסו אותי מהגבול, גם למצרים, תפסו אותי גם. אוקיי. Thank you.
איזה משחק מלחיץ. מישהו היה לו חיים פעם רגע כזה שהוא הרגיש שזהו, הרשת נופלת עליו ואין לו סיכוי לצאת החוט לברוח? כן? אני, שבתי אני יצאתי מאריתריה, יצאתי באתיופיה, ואז פתאום היה מישהו מכיר את המקום, הוא הסביר לי איך אני ללכת, אבל מה שהוא אמר לי, פתאום היו החליפו את הסולג'רס האלה, בדרך שלי ישבו, מבין? זה היה בלילה בשעה 2, פתאום נכנסתי איתם. נכנסתי איתם, בשעה 2 בלילה, אין לי ברירה, הייתי עם חבר שלי, אז ראיתי טנט, פה ישנים זה וזה. גם בצד שני זה היה... מה אומרים? זה... long mountain. אי אפשר ללכת משם. כן. כמו קיר פה. כן, כן. ואז אני קצת התנחתי שם ליד איתם, כאילו שלא שמע את איך אני עולה, איך זה וזה. חשבתי אם כאילו הם ישנים או לא שמע אותי כמו שריך. ואז אחר כך אני חזרתי באיפה מונטיין. אין לי ברירה. ואז שתינו חזרנו יד ביד, ואז אני הייתי קדימה, הלכתי ככה וככה. זה היה בלילה, אתה לא רואה כלום, רק קדימה, טיפה שלך. ככה וככה עברתי. ובזמן זה אני חשבתי שתפסו אותי. חשבנו פעם קודמת שמתחיל תקופה של של הופ, לא של הופלס. חשבנו יש תקווה, כי התחיל ככה משהו חדש. ואז אמרנו כבר כמה פעמים קרה ש It's not the first time that we start and after few meetings with hope we are returning to the hopelessness and this is the reality we cannot avoid. Part of the reality. Maybe we can try to postpone it for a while until the situations
change and then we can continue. It doesn't mean that we will not continue. We will continue, but maybe we'll just try to wait until the situations change to better so that we can have more people and then we can implement and proceed to go on. צריך להמשיך, אבל תקשיב, אתם באתם ארבע אנשים שילמוד לאן שלושה אנשים, זה לא נכון. כן. כאילו, אני יודע את הבעיה הזאת, כאילו, זה לא בעיה איתנו, בעיה של החולות. בגלל אנחנו בחלה, אנחנו לא חושבים כל כך כמו בן אדם. אבל אם יקרה לנו כאילו טוב מצב, נגיד החולות זה לא נסגר, נשאר ככה, אז כמה אנשים הם יכולו להרגיש. זהו, אני עכשיו נמצא בחולות, אני לא יכול לצאת לבחוץ. אז אני ללמוד משהו, משהו בר לי כאילו. אז נביא כמה אנשים. מישהו לנו 2,300. כן. We are trying to do something with you, with people in Holot. So people in Holot should also want to do it. If they don't, if they cannot afford it, psychologically, they cannot bring themselves, if in, אז אולי אנחנו צריכים לעשות משהו אחר, שכן יגרום לאנשים לרצות להשתתף. או אולי לדבר, אני לא יודע, אני אבוד עכשיו. מי שרוצה לראות את הסרט המלא, יש אותו ביוטיוב. רק צריך לכתוב בעברית, ואז אפשר לראות אותו ביוטיוב, והוא שם עם תרגום לעברית. כי יש קטעים באנגלית ובתיגריניה. האמת שגם Z32 נמצא באינטרנט, נכון? גם Z32 אפשר לראות אותו ב... כן, יש כמה סרטים שלי. ביוטיוב. גם בין גדרות הסרט השלישי שעבדתם עליו ביחד נמצא. על זה דיברנו הרגע. סליחה. אבי מוגרבי? לא, לא, לא. פעם נכנסתי לגן, הסרט השלישי, גם נמצא ב... ראיתי אותו בוויינט או משהו כזה? הוא היה על איזה רגע. הוא היה? אני לא בטוח שהוא ביוטיוב, אבל... אוקיי. טוב, בחרתי קטע גם ארוך, אבל כן חשוב ש... האמת שזה כאילו לא רציתי לסיים ככה בבידוק במשפט הפחות... אופטימי, כי זה ממשיך וזה מתפתח. אבל כן עניין אותי ההקבלה אפילו במקום הזה של הרגשות השם ושל הרפלקסיביות והדמות של מרחק, כי אפשר היה לחתוך גם את השיחות האלו והם כן נשארו. וזה כל הזמן איזה מוטיף חוזר בכל הסרטים. בשביל זה הוא עושה סרטים, בשביל הסצנות האלה. אז דווקא שם זה מעניין אותי, המקום הזה שזה כל כך קונפליקט בשבילך לעשות את האומנות, להרגיש ש... גם כשאתה נותן, אתה לוקח, ואיך מתמודדים עם זה, וגם השאלה היא לך, נועם, כאילו עדיין, זה כמעט אותה שאלה כמו לסרט הקודם, כי זה כן המקום הזה של לעשות ולתת משהו שהוא קצת הפריבילגיה של אנשים שיש להם את החופש, כאילו לבוא ולהגיד, אני נותן לך את מה שיש לי כי האדם חופשי, איך עושים את זה בלי רגשות אשם, או איך התובנה שכן יש חשיבות לעשות את זה? תראי, באיזשהו אופן מוזר, הרגעים שהכי אני שמח עליהם בסרט הזה, נניח, זה הרגעים שבהם מבקשי המקלט שמים אותי במקום והופכים את יחסי הכוח שהם מוטבעים במין פעולה כזאת של חבורה של בלונדינים פריבילגיים שיכולים להרשות לעצמם לא לעבוד יום בשבוע ולנסוע לחולות ואיך שלא תסתכלי על זה לתת למי שאין להם שזה
תמיד יחסים בעייתיים, וקשה מאוד לייצר או למצוא את הדרך איך לקיים אותם בלי שהם ישקעו לתוך הבעייתיות. ואז כשהבחור שם שיושב על הספסל אומר, יום טוב חברים, הכל בסדר, יעני, אופו, הגעתם לנו עד לפה. כן, הוא אומר גם כל הכבוד, כן? כל הכבוד שאתם באים לצלם אותנו. כן, אבל הוא אומר את זה באיזה מין טון שאתה, שהוא גם מרגיע, אבל גם מזלזל באותו הרגע. ועכשיו, כשזה אבסורד, אני לא אמור ליהנות מהרגע הזה, כי הוא שם אותי ב... הוא מדביק לי מול הפנים את, את הטמטום שלי, כן? אני בא כולי זורח מזה שבגץ אתמול החליט שסוגרים את חולות, והם לא מרוצים. ושאני לא מבין איך אפשר לא להיות מרוצה. והעולם הוא יותר מורכב ממה שאתה מבין כשאתה קורא הארץ באינטרנט והחיים של... והאיש הזה בצדק לא מרוצה, כי הוא מכיר, הוא הבין את המציאות יותר טוב ממני. כי הרי שנייה אחר כך הכנסת הפכה את החולות, חי וקיים. ויושבים שם היום 3,000 וכמה, 3,300 איש במחזור שלישי. גיא זכה לעשות, גיא בנר זכה לעשות את הקורס שלו פעם שלישית. אז ויש עוד כמה רגעים כאלה בסרט שבו היחסים מתהפכים ואתה לא נשאר הבעל הכוח הדומיננטי, אלא מישהו מראה לך שגם כשהוא הכי חלש בעולם, יש לו, הוא שומר על האנושיות שלו, והאנושיות שלו זה הכוח שלו להגיד כן או להגיד לא. למשל, לא לבוא לסדנה, לסדנת התיאטרון מיופייפת שקורית באנגר, כן, להחליט שזה מעניין אותך לעשות את זה או לא מעניין אותך לעשות את זה, כן. אז מה השאלה בעצם? גם אתה עשית עכשיו לא מזמן במוזיאון תל אביב הופעה של המקהלה, או כן, וגם השאלה מופנית אליך. דיברנו על זה שאני חושב שהבחירה שלך בפרגמנט הזה היא מאוד מאוד טובה מבחינת הסצנות, אבל היא לא מאוד, היא לא נותנת תמונה אולי מספיק מלאה של הנוכחות של המוזיקה בסרט, שזה בסדר. יש בסצנה הראשונה, אם אתם זוכרים, יש את המדע הזאת, הדימוי הרב משתתפים הזה של הרגע שבו צגה אחד המשתתפים בורח, כן? אז יש שם ברקע מין שירה כזאת, עכשיו מאוד דרמטית. השירה הזאת היא לא... יצירה של ארוו פארט, או של איזה מלחין קלאסי מאמצע המאה ה-20, או תחילת המאה ה-20, היא האנשים האלה עצמם, שאיתם בעצם קרתה הסדנה, האנשים האלה בעצמם שרים את השירה הזאת, וזה תולדה של, ובהמשך הסרט רואים את זה, בעצם זה חוזר כמעין מוזיקה סופר דרמטית, מאוד מלאה בקונטרסטים ובצבעוניות מרקמית הרמונית מאוד מאוד עשירה, והסצנה האחרונה ממש בסרט היא פתאום זה מתגלה שזה הם ששרים, זה מין הסוף של ה... ואת השירה הזאת נוצרה כתוצאה מכמה בעצם מפגשים, וזה התגבש רעיון, אבל בעצם הקלטנו אותה בפעם אחת, כתבתי איזה מין סקור השתתפותי שמבוסס על בעצם על אלתור ועל הקשבה, שלא ממש ידענו איך זה יצא, והקלטנו אותו פעמיים, עשינו בשני טייקים, ואז משם חתכתי את המוזיקה. עכשיו, הסקור הוא בעצם בנוי בצורה מאוד פשוטה. לקחתי את השיר פנה הגשם של מתתיהו שלם מקיבוץ רמת יוחנן. זה שיר על, שנכתב עבור חג העומר, שזה חג שמתלווה לחג הפסח, כן, חג הקציר, ביאת האביב. אתם מכירים? פנה הגשם, חלף הלך. לא, לא, לא כולם מכירים. חלק הצליחו לשכוח, אבל... שזה בעצם שיר שהוא קשור בביוגרפיה האישית שלי. אבא שלי גדל ברמת יוחנן, אני זוכר את העומר מהילדות. רציתי, אז לקחתי את הטקסט הזה,
כי רציתי, הרעיון שלי היה לקחת משהו שהוא מאוד מאוד ישראלי, ולהביא אותו לשם, ולתת לאנשים האלה שהחברה לא רוצה אותם, לא בעצם מנסה לשכנע אותם לעזוב, לעזוב מרצון, מה שנקרא עזיבה מרצון, לקחת אותם ולתת להם להיכנס לתוך איזשהו היכל מתומצת של ישראליות, המסורת הזאת של החגים בקיבוצים וכו'. לקחתי את הטקסט, בית אחד מתוך השיר, כתבתי אותו באנגלית, מילה מתחת למילה, וליד כל מילה כתבתי מספר, ובעצם ההנחיה הייתה, תשאיר את המילה כמספר הפעמים, וכאורך הנשימה. מה שקורה זה שהמילים הופכות להיות מין סוג של שירת משך ארוכה, ואת הצלילים, איזה צלילים לשיר, אתה בעצם מתחיל מאיזשהו צליל כמעט שרירותי, ומסתובב בחלל ומקשיב לצלילים שנשמעים בחלל וכולי, ומנסה להתאים את עצמך, ללמוד מאחרים וזה. אז זה מין יצירה שמתהווה ברגע. בסופו של דבר זה יצא מעל כל ציפייה. זה מבוסס על מודל שלא המצאתי, של מלחין אנגלי משנות ה-70, 60-70, בשם קורנליוס קרדיו, שהיה תלמיד של שטוקהאוזן. הוא פיתח כל מיני שיטות של עבודה עם אנשים שאינם מוזיקאים, ואיך להגיע עם אנשים שאינם מוזיקאים לתוצאות מופלאות שנשמעות כמו מוזיקה עכשווית, קלאסית, עילית. כן? זה בעצם פיתוח של אחת השיטות שלו. אני יכול להגיד משהו? כן, בטח. בעצם הסצנה של המשחק רקיעות רגליים והמחיאות כפיים, זה בעיניי היא קצת מדגימה את הפרטיטורה. כן, זאת אומרת, זה תרגיל תיאטרון קלאסי, שיש לו כל מיני חוקים, אבל אין מפרט. זאת אומרת, אין תוכן ידוע מראש. יש רק החוקים, זה שאתה תמיד צריך להיות עם מישהו, אתה לא יכול להישאר לבד, אבל אתה יכול לעבור מקבוצה לקבוצה, אתה יכול להחליט או להקשיב או לראות, להחליט עם מי אתה רוצה להיות, וזה בעצם... והפרטיטורה היא של נועם היא מאוד דומה לזה, יש כל מיני כללים, אבל יש לך המון חופש. בסופו של דבר מה שקרה גם זה שאומנם בפרטיטורה כן יש את הטקסט של פנה הגשם, שהוא לגמרי הולך לאיבוד, הוא נעלם, אבל הוא נמצא שם בבסיס במקור, ומה שקרה זה שאנשים באיזשהו שלב לגמרי השתחררו מהצורך בכלל לעקוב אחרי החוקים, וסצנת הסיום של הסרט שלא ראינו, היא מין רגע הסיום של אחת השירות, שבהם שניים מהמשתתפים פשוט מתחילים לאלתר, חוזרים אחורה לאיפשהו לאמצע הסקור, מתחילים לאלתר על המילה שלום שלום, משהו שבכלל לא כתבתי, אבל זה הופיע כמין צורה, נוצרה בסופו של דבר קומפוזיציה מאוד מאוד מאוזנת, זה לפרקים, זה ממש נשמע מולחן, זה כאילו יותר טוב מכל הלחנה מדוקדקת שהייתי יכול לדמיין. זהו, אין לי מושג אם זה מתקשר לשאלה של... לא, וזה הוא עלה פעמיים במוזיאון תל אביב, כן. בשיתוף עם הקהל שהגיע, שגם כן. קיבל את הסקור, כן. וגם מוזמן לשיר. הפכנו את זה למין ריטואל קבוצתי, שקשור מתוך איזה ממקום של... הרעיון הזה של מידת החופש, שיש לך כשאתה... בהקשר הזה מבצע מוזיקה שהיא יש בה איזושהי הנחיה ויש בה מקום של חופש ואז איזה מין הזדמנות לפרוץ את זה ואיזה מדיטציה על הרעיון של חופש בתוך רגע של עשייה משותפת וכולי. תודה. באמת הסצנה האחרונה היא מדהימה, היא כאילו גם מתחילה בלחישות ועוברת למוזיקה ו... אני פשוט חשבתי שאם נראה אותה, לא כל כך תבינו את הסרט עצמו, אבל אני ממליצה לכולם לראות את זה, באמת, זה אונליין וזה שווה. אני חושבת שזה רגע נכון כן לתת לכם לשאול כמה שאלות, לפני שאנחנו עוברים לסרט הבא, ואם יהיה זמן, יש לכם שאלות? זה
בסדר, זה מופיע במידה קצובה. בכל סצנה כמעט יש רגע כזה, שבו יש אבי אומר משהו או חן, ואז אחד הפליטים אומר לו, אתה לא יודע, לא היית שם. כן, הם משחזרים למשל רגעים מהבריחה, כל אחד משחזר בעצם את הסיפור שלו. אז בסדר, צריך לראות את הסרט במלואו. תראי, הסרט כן מודע לחלוטין לפערים המטורפים האלה במעמד, לא רק במעמד הפורמלי של איזה תעודה, איזה ויזה יש לכל אחד מאיתנו, אלא לסיטואציה ולפערים הסוציו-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 סוצי
הוא מלם במודעות הזאת, ואני מקווה ש זה עובר. זאת אומרת, אני חושב שזה עובר במובן הזה ש בכל השיטה הזאת של תיאטרון המדוכאים שכן הביא לסדנה, יש את הדבר הזה של הוא אקשן וריפלקשן. זאת אומרת, כל דבר שעושים הוא גם מדברים עליו אחר כך, וזה לא תיאטרון שבא במאי, כן, בא חנוך לוין גאון עם איזה ויז'ן ואומר עכשיו תעשו ככה, ויש מקום לשחקנים לתרום, אבל בסופו דבר יש ויז'ן של חנוך לוין כזה. לא, זה בדיוק תיאטרון שבא מתוך בפנים, מתוך החוויה של האנשים, מתוך השותפות של כל אחד מהם. ואז אני מקווה שזה ניכר. להגיד שכל הסרט הופך אותי למוקיון, זה לא, אבל יש כמה רגעים שבהם המתח הזה בין האקטיביסטים, או המקום של המעמד של האקטיביסטים והרצון הטוב שלהם, לבין המעמד והמצב האמיתי של מבקשי המקלט והיכולת להבין אותם, הוא בפירוש נמצא שם. טוב, יש לנו גם עבודות נפרדות. אני עושה גם סרטים שנקראים לצורך קטלוג, הם נקראים תעודיים, למרות שהם מערבבים הרבה פעמים בתוכם גם מרכיבים של פיקשן. אז אני לא, זאת אומרת, אבל, ואני עושה גם וידאו ארט, אם תרצי, אני עושה אינסטליישנס, מחלקים מהסרטים שלי עושה מהם אינסטליישנס. מה שבטוח זה כשזה מוקרן בקולנוע וזה על מסך, אז זה סרט, ואני מסתפק בזה. אני לא הייתי, לא מרגיש צורך. כשזה בגלריה, זה ברור שזה זה לפחות תחת המטריה הזאת של אומנות, אבל לא, לא, אני מוותר על מעבר לצורך לשים את זה במדפים, בספריית וידאו, אני לא צריך את הקטלוג. נדבר בקצרה על הסרט האחרון, לא האחרון, עשיתם אותו, וכמובן שאבי מוגרבי עשה עוד המון המון סרטים מדהימים, שהם גם כן נמצאים? כולם מדהימים. כולם ברשת? לא, לא כולם ברשת, אבל כולם מצוינים. לא, כן, אבל באמת הם עונים על השאלות האלו, כי אני חושבת, זה חשוב לציין, אתה למדת אומנות בתואר הראשון, במדרשה? כן, למדתי במדרשה. וזו שאלה נכונה, שכאילו, הרקע שלך הוא מחשיבה ששואלת שאלות, מפרקת, בונה מחדש, לאו דווקא אין לך חינוך קולנועי פורמליסטי, לא? פורמלי? לא, אני גדלתי בקולנוע, למשפחה שלי היה קולנוע ושם גדלתי, אז זה קולנוע מוגרבי. אז הוא נשרף כשניסיתי לשרוף את אחת העבודות הציור שלי דווקא. לא. אבל כן, למדתי אומנות ובסוף חזרתי לקולנוע והתחלתי לעשות סרטים. יאיר גרבוז היה מורה שלי. גם אתה
גם גרשוני שאתה הוכש לך בחוץ. ומוישל היקר, משם אני מנשק קמאות אגב. שם למדתי. זהו, דווקא הסרט הזה שגם אתה תסריטאי שלו, נכון? פעם נכנסתי לגן? הקרדיט שלך הוא כתסריטאי גם. כן, פסיכולוג של אבי, למהלך הצילומים. אז הוא באמת סרט שהוא מאוד יחסית אישי, וחוזר להיסטוריה שלך האישית, נכון? משפחתית. משפחתית, לחפש את השורשים של משפחת מוגרבי, שהם... כן, זה הטריגר של הסרט, אבל זה סרט, פעם נכנסתי לגן, זה סרט שעשיתי עם המורה שלי לערבית, אלי אל-אזהרי, שהוא פלסטיני, בעל אזרחות ישראלית, מה שנקרא נוכח נפקד, נולד בספוריה, אלוהי ציפורי, בשנת 48, וגורש משם, ולא, זאת אומרת, עם משפחתו, והם איבדו את כל רכושם במסגרת חוק נכסי נפקדים, וגדל על הגבעה ממול בספפרה, נצרת, ראה את מקום הולדתו ולא יכול היה לחזור לשם. ומתי שהוא נסע למורה לערבית המיתולוגי של הבלונדינים מתל אביב. ואנחנו הולכים אל ההיסטוריות המשפחתיות, אבל כמובן הלאומיות של שנינו. אני עם מהצד של האבא, אני בא מסוריה לבנון, ממזרח תיכון שקדם למדינה שהוא היה פתוח ושמאפשר לנו לחלום עליו. זאת אומרת, כמובן גם אלי, משפחתו חוותה את המזרח תיכון הזה, אבא שלו למד בקהיר. בקיצור, אז אנחנו מפנטזים על העבר ואולי מנסים דרך זה לשאוב כוח לעתיד טוב יותר. טוב, נראה קטע קצר. הפעם באמת זה קצר. אל-סבוע ביג'י. אל-ג'אי. אל-ג'אי. תמיד, היום. עינדי פגיש. עינדי. لقاء لقاء مع مين؟ مع صاحبتي لبناني لبنانية لبنانية لك صاحبة جديدة؟ لا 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 صاحبة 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 سينما صاحبة سينما شغل برانجا كان هي من بيروت خمرنا عمرين بقيشة اجتماع لقاء لقاء لقاء, لقاء. عندنا لقاء في اسطنبول بدي احكي لها الحلم كان عندي عن دمشق مع بالعربي بدك تتعلمه اليوم هسه يلا تفضل ابدا كان عندي حلم عن ابوي ان سيدي قدام بيتنا في دمشق وانت بتعرف كيف بيتكم في دمشق انت شفت بيتكم لا ابوك بيعرفه ابوك كان يعرفه لا بس من وين انت بتعرفه كيف ركبت هذا الاشي انا فيش في الصورة شارل دميان ممكن اتخيل ممكن اتخيل התשובה לתסריט היא הייתה ש... ואת המוזיקה הקטע, כאילו, איך בנית את המוזיקה לסרט הזה? הרעיון היה שיש בעצם זה סרט שהחומרים הם משני מקורות. אחד זה השיחות האלה, שבעצם
סיטואציה מאוד מאוד אינטימית, מאוד מאוד מינורית, של, של כל מיני שיחות וקצת רפרזנטציות שאלי עושה. אלי הוא מין, מין שחקן קומיקאי וירטואוז, וקצת יציאות החוצה, נוסעים לספוריה וכולי, ויש חומרים שמגיעים מלבנון, כמו הרגע הזה שראינו, שמישהי צילמה עבור הסרט בלבנון, בבהירות של היום. חשבתי שמה שיהיה מעניין זה ליצור קונטרסט בין המינוריות של הסרט לבין מין מוזיקה שנשמעת כמו הוליווד של שנות ה-40, ה-30. כשהמוזיקה בקולנוע מאוד מאוד הושפעה מהמוזיקה הקלאסית של אותה תקופה, אז זה מין סטרווינסקי בגרוש כזה שמתנגן שם ברקע. זה החומר אחד, וחומר אחר זה השיר, פעם נכנסתי לגן, שגם איתו עבדתי. שיר של אסמהן. כן, שאיתו גם עבדתי והוספתי לו עוד איזה חתיכה. בעצם עבדתי עם תפקיד פסנתר שבעצם פיתחתי. אבל הרעיון הבסיסי בסרט, שהוא רעיון מאוד, כשלעצמו מאוד צנוע, הרבה יותר מבשני הסרטים האחרים שראינו, מבחינת היחסים בין המוזיקה לסרט, זה מאוד לנפח. לא יודע אם זה עובר כאן בסצנה הזאת, אבל כאילו לייצר איזה מין מוזיקה שהיא מאוד מאוד קולנועית במרכאות, על, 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 על חומר מצולם שהוא, לפחות מבחינת איך שהוא נראה, הוא מאוד מאוד, מאוד, מאוד מינורי, כן? מאוד מאוד מינימליסטי. אז המתח הזה, זה מה שעניין אותנו. אז אני שמח שכבר בגילך שוכחים. כי בעצם המייקינג אוף של המוזיקה הוא היה מאוד מעניין, זה כי, אני לא יודע, אתה, טוב, תכף תיזכר, היה לנו המון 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 שיחות שהיו קשורות בדיוק למקום הזה של ה... שהוא זה דומה קצת ליחסים עם מבקשי המקלט, בדרך אחרת לגמרי, במובן הזה שאנחנו, שוב, שני יהודים שלא מדברים ערבית, והיה רגע שבו היו מחשבות על לעשות מוזיקה כן, מזרחית, אולי בשיתוף עם מוזיקאי מזרחי. לי הייתה, היה איזה רגע פנטזיה של השיר את אינטל חוב מפיע פישררו, זה שיר של אום כולתום, שאם אני הייתי שר אותו, זה היה עוד מלחמה במזרח התיכון. בדיוק, בדיוק, זה לא ששכחתי, הדחקתי את האפיזודה הנוראה הזאת. לא, אבל היה גם דילמות ביחס לאיך לעשות את הסרט, את המוזיקה לסרט, לפני שנולד הקונספט הזה, היו כל מיני דילמות, איך לעשות לסרט שמתיימר לחזור אל המזרחיות, לחזור אל הערביות, ומתנהל בחלקו בערבית, זה רק בחלקו, אחר כך התלמיד שכח את הערבית שלו, או לא יכול היה להתאמץ יותר מדי בשביל לדבר את הערבית שלו. וכן היה מחשבה אם בכלל זה אפשרי שאנחנו, מאיפה שאנחנו באים, נתמזרח לנו פתאום על המסך, ונשחק את העלק ערביות שלנו. כן, יכול להיות שאתה היית מעוניין בליצור גם שם איזו תחושה קונפליקטואלית בתוך הברמה של הפסקול, אבל בהקשר הזה אני מאוד התנגדתי, שוב ושוב התנגדתי, עד שבסוף בעצם שחררת מהפנטזיה הזאת, כי זה היה לי ברור שזה פשוט יהיה מזעזע, ואנחנו נתחרט על זה כל החיים, אם ננסה לעשות פסקול ערבי מזרחי במרכאות. אז הלכתי על ההפך הגמור, הלכתי על הכי מערבי שאני יכול לחשוב עליו, כלומר מסורת של מוזיקה קלאסית מתחילת המאה ה-20 וכולי, שהיא כאילו מאוד, אני יודע, רוסית גרמנית כזאת. נכון. זאת אומרת, ככה מישהו שלא תרם מילה לסרט מקבל קרדיט של תסריטאי. זאת אומרת, בדיונים על איך הסרט צריך להיות, למרות ש... זאת אומרת, כל מה שהוא ראה כבר צולם, והוא לא תרם לתסריט ממשי, וכן תרם לעריכה וזה. התסריט נוצר בחדר עריכה, כן, כי זה סרט שהוא בעצם... אבל עכשיו, אני רוצה עכשיו להגיד משהו לשבחי. שמתישהו נועם קיבל את הסרט ערוך, או את
עריכה באותו הרגע של הסרט, ובלי שישבנו ואני אמרתי, פה תן לי קצת רגש, ופה תן לי, בלי הוראות בימוי, אלא הוא קיבל את זה, והוא ישב עם זה, והוא אמר, והוא הביא אינפוט. ואני הייתי צריך להגיד אם זה מוצא חן בעיניי או לא, ולא, ולא, לא היה את ה, את ה, היה איזה, זאת אומרת, כאילו מה שאני, אני שמח שכי זה משהו שהתחיל ב-Z32 והמשיך בפעם נכנסתי לגן ועוד יותר נעשה בבין גדרות איזה, בלי לאבד את זה שאני הבמאי, היה איזה אובדן היררכיה. במי קובע מה, אלא יותר עבודה משותפת, הגעה של חומרים מכל מיני אינפוטים, וזה לא יעזור. בסוף יש במאי, יש מישהו שעורך, מישהו שהוא מחליט מה בסוף, אני לא מתכחש לזה, אבל ללמוד את לעבוד ביחד ולתת ליצירתיות של אחרים באמת להתבטא, זה משהו שהתפתח בשלושת הסרטים האלה. תודה. יש שאלה אחרונה ממיקי? תראה, אז זה לא, להגיד שזה בא מתוך החלטה, זה אי אפשר. זאת אומרת, זה בדיעבד, אני יכול להסביר את זה. להגיד שיום אחד אמרתי, אוקיי, כך יש לעשות סרטים תיעודיים. זה לא הייתה מחשבה מושכלת. זה התפתח ומתישהו הבנתי את זה. ומה שהבנתי באיזשהו אופן זה הדבר הזה שכשמישהו הולך לעשות סרט על המציאות, אז הוא בעצם, זאת אומרת, זה דבר אחד לחשוב על המציאות ולדמיין לעשות בתוכה סרט, אבל זה אחרת לגמרי ברגע שאתה באמת שם את עצמך בתוך עם המצלמה בתוך המציאות ואתה נעשה מעורב, וזה מעורב בכל מיני רמות, זה לא תמיד זה מעורב במרחק כזה, אבל אתה נעשה מעורב, ולפעמים זה רק מעורבות נפשית, מנטלית, בתוך איזו סיטואציה, ושם אז נעשים, קורים בעיניי הדברים המעניינים. המעורבות שלך היא גורמת ל מה שאייל שני קורא לאמולסיה, כן? אז וואו, אני לא מבין, לא מאמין מאיפה הבאתי את זה. איך זה קרה? יו. אז אספת את ההשפעות האמיתיות שלך. זהו. יו. אז אבל זה באמת ככה, זאת אומרת, זה דבר אחד לחשוב, אוקיי, אני אעשה סרט על עדות של חייל שוברים שתיקה שהבין שהוא ביצע פשע מלחמה ושזה דבר שירדוף אותו כל החיים ושהוא לא יוכל להתנקות מזה בשום תהליך. זה דבר אחר באמת ללכת לעשות את זה ולהיות שם להיות ביחסים עם האיש הזה ולדעת שאתה גם, זאת אומרת שזה לא רק אתה משתמש בו, גם הוא משתמש בך. אז בדיעבד אני מבין שהמעורבות שלי, וזה אם בסרטים היותר מוקדמים שהם היו גם one man show כאלה מין, וזה הכל עבר דרך הקלוז-אפ שלי שאני
בדיאלוג עם המצלמה ומספר סיפורים, בין אם הם באמת אמיתיים או בין אם הם איזה פיקשן שנועד להעביר איזה מסגרת. אז אני כשהתחלתי לעשות את זה, זה נולד מאיזה צורך אמיתי בתוך המעורבות, אבל עוד לא הבנתי את זה בגדול. אחר כך, עכשיו אני כבר מבין את זה, זאת אומרת, ואז צריך גם ללמוד לדעת איך לא להפוך את זה, את הטריק הזה למרכז. טוב, אנחנו נסכם ונסיים כאן. אז המון תודה שבאתם, ונפגש פעם הבאה. תודה. תודה רבה לכם שבאתם אתם.